מה זה? נראה לי יוסי מאחורה עושה סאונד של טלפון. מה זה סטנדאפ? זה כזה מצחיק וכיף? מי אמר? רפואה? מי אמר רפואה? איזה שנה? סליחה, אוי. איפה הלכת? רגע, חכה, אבו, תעשה סלפי, חכה. לא מבין למה הם קונים את זה תמיד, אבל אני רואה ברחוב, אמרתי לקנה גרש. יש פה גבר שאוהב איפור? לא על עצמך, על בחורות, כן. אתה בוגד בה? למה אתם געקות? לא התכוונתי בוגד, מפעל חיים, דודו טופז, אוקיי? בוגד, אתה יודע, לפעמים מתפלק כמו שאתה מרים ארגז, פתאום רואה איך הפוק, אתה אומר, אוי, סליחה, סליחה. מתנשקים, ממשיכים הלאה. אה? יש לי שערה כאן. יש לי שערה בזקן. מהתחלה הכל. איך? בליג. אז מה זה בליג בשפתכם? באנגלית אני יודע, אליקוונט. מי זה תופס תחת? הוא יודע מה זה באנגלית? Look at them yo-yos, that's the way to do it. למעלה, למעלה, מפגר, למעלה.